אנחנו לומדים את הסיפור מעשה משבעת הקבצנים והבן והבת שנעבדו ביער. זה ממש בתחילת הסיפור, והם היו ילדים קטנים, בני דלת ואי שנים. וכשלא היה להם מה לאכול, אז מה יעשו ילדים קטנים שאין להם מה לאכול? בכו, בכו וצעקו. ובתוך כך שהם בכו וצעקו, בא לשם קבצן אחד עם סכים שנושא בהם את הלחם שלו, והתחילו הילדים הקטנים להתקרב אליו. שאל אותם, מאיכן באתם לכאן? השיבו לו, אין לנו יודעים, כי הם היו קטנים, הם נעבדו שם. וביקשו ממנו שיקח אותם, ואמר להם, את זה איני רוצה, שתלכו עימי. בתוך כך הסתכלו, והנה הוא עיוור, והיה אצלהם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללכת? והוא נתן להם לאכול, הוא נתן להם לאכול לחם, והשאיר להם עוד קצת לחם, והוא ברך אותם שהם יזכו להיות זקנים כמוהו, והשאיר אותם ביער והלך. וככה זה, הסיפור הזה חוזר שבע פעמים. בהתחלה הקפצן העיוור, אחר כך הקפצן החרש, עקבת פה וכן הלאה, כל השבעה קפצנים. הבן והבת, שבוע שעבר דיברנו, שהבן והבת ביער מרמזים על כלל נשמות ישראל. כשאדם בא לעולם, אז הוא קטן. מה הכוונה, מה זה העניין של הקטנים שנעבדו ביער? הקטן, הכוונה זה קטן בדעת. כי כל אדם שמתחיל דרכו בעבודת השם, הוא מתחיל מקטנות הדעת. זה חוק בבריאה. כך השם ברא בעצם את העולם, שתמיד אנחנו נתחיל מבחינה של קטנות. ורבנו ארי, בספר הגדול, היסודי שלו, עץ חיים, הוא כותב, את הסדר שמגיל שנתיים שאדם מתחיל לקבל את המוחין, זה נקרא אור הנשמה. בהתחלה אדם מקבל, אדם נולד עם נפש. עד גיל שנתיים הוא מקבל רוח, לכן זה נקרא יניקה. בזמן שהוא יונק ואוכל, אז הוא מקבל את הרוח. הנפש והרוח זה עדיין בחינת כוחות רוחניים טבעיים. כלומר, האדם יכול להיות להתעסק בעולם עם נפש רוח, להיות חכם בעולם, אבל הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. מבחינת הנשמה, אדם מתחיל להכיר את הקדוש ברוך הוא. מתי הילד מקבל את הנשמה? מגיל שנתיים עד גיל 13. לכן אין לו בחינה של שלמות בנשמה. יש בזה הרבה דרגות בנשמה. אבל אפילו שלמות ראשונה עדיין אין לו עד גיל 13. לכן הוא לא מחויב במצוות. זו הסיבה שילד לא מחויב במצוות. כי כל עוד אין לו נשמה, זאת אומרת, הוא לא בוגר. ברוחניות הוא לא בוגר. זה לא בגלל שהוא קטן בגיל, זה בגלל, או קטן במידות. וגם שאין לו נשמה. אם היה לו נשמה בגיל 9, הוא היה מחויב במצוות מגיל 9. כי חייב שיהיה לאדם נשמה, שהוא ידע שיש בורא לעולם ושצריך להכיר אותו ולעבוד אותו. עד שאדם לא מקבל את הנשמה. לכן אמרנו שהיום, זה מאוד מעניין, שגיל הבר מצווה התאחר. ואדם התעורר בגיל 24, לדוגמה, ופתאום בבוקר הוא יודע שיש בורא לעולם. מה זה אומר? אם הוא יודע שיש בורא לעולם, הוא מתחיל להתקרב אליו, אז מה זה אומר בעצם? היום הבר מצווה שלו. זאת אומרת, עכשיו מתחיל הבר... תודה רבה. עכשיו מתחיל הבר מצווה שלו. כי עד שאדם לא מקבל את הנשמה, הוא לא יודע שיש בורא לעולם. אז זה הבחינה שהם נעבדו ביער והיו קטנים, שעדיין אין להם זה, אין להם דעת. אז צריך לדעת שברגע שאדם כבר, ברוך השם, יודע שיש בורא לעולם, מתחיל להתקרב אליו, מתחיל לחזור בתשובה, זאת אומרת שקודם כל הוא תחיל לקבל את הנשמה. כי אם הוא לא מקבל את הנשמה, הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. אבל ויש בתוך הזמנים האלה, בתוך הזמנים שאדם כבר כן הולך בדרך השם, הוא כבר קיבל את הנשמה, מדי פעם בפעם יש זמנים של גדלות המוחין, של דעת, ואז האדם אחד מצדיקי הדור. בימים האלה שאדם יש לו גדלות המוחין, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא כמו אחד מצדיקי הדור. אבל בהכרח חייבים לחזור לקטנות. זה בהכרח. למה חייבים לחזור לקטנות? קודם כל, הסיבה היא כי הקדוש ברוך הוא ככה ברא את העולם. זה סדר בריאת העולם. רבנו אומר, לתורה כ"ה, בליקוטי מוהר"ן, אז שאדם עולה למדרגה חדשה, מקבל עכשיו מציאות חדשה, ודרך חדשה, לטובה, הוא באמת עלה למקום חדש. ההתחלה של הדרך החדשה, זה מהמדרגה התחתונה של הדרך החדשה, זה נקרא מהמלכות של העולם העליון. זאת אומרת, הוא מתחיל עכשיו למעשה מסלול חדש. עכשיו פה הוא חוזר לקטנות. הוא חוזר לקטנות, עכשיו בעולם החדש שאתה נמצא, תתחיל לעבוד על כל הגדלות וכן הלאה.
אז לעולם זה חוזר. הדבר הזה, זה לעולם חוזר. עכשיו, אף אחד מאיתנו, כל יהודי שברוך השם, יש לו אמונה, יש לו יראת שמיים, לא רוצה להיות בזמנים של קטנות. אדם רוצה להיות תמיד בזמנים של גדלות. באמת, כשאדם יודע את האמת, גדלות זה גן עדן, קטנות, והוא רק מחפר עוון מה זה יכול להיות בזמני הקטנות. אדם יכול לעשות את כל השטויות שבעולם, גם עובר איסורים, צמצומים. זה גם יש בחינה של ניסיונות יותר חזקים בזמני הקטנות, וגם יש יותר צער בזמני הקטנות. כי הצער שאדם עובר בעולם הזה, זה לפי הקטנות והגדלות שלו. זה לא לפי המאורעות חיים. אנחנו תמיד משליחים את זה החוצה. זה צייר אותי בהכנסה, בית או בעבודה, וכל אחד מה שעובר עליו. אבל באמת, הצער זה בכלל לא קשור, באמת באמת זה לא לפי מה שקורה בחוץ. זה הכל מה שקורה בפנים בתוך האדם. בזמן הקטנות, אז האדם מרגיש את הצער הרבה יותר. בזמן שיש לו גדלות, הוא לא מרגיש את הצער. זאת אומרת, בעצם המאורעות החיצוניים לא מצערים אותו בכלל. אמרנו, לפני כמה זמן, אמרנו דוגמה לדבר. יום אחד, ברוך השם, יום ראשון, בשש בערב, הבעל חזר הביתה, אבל היה לו יום, ברוך השם, הוא למטה ורבי שמעון בר יוחאי למעלה עסקו בתיקון העולם. כי כתוב בזוהר שיש צדיק דיללה, צדיק דלתתה, הוא יודע, ביום ראשון הזה הוא היה צדיק דלתתה. הוא ורבי שמעון תיקנו את העולם. כל מה שהוא עשה זה היה בגדלות המוחין, בדעת. קורה מצב, אדם בא הביתה, ברוך השם, הגיע הביתה, לא תמיד מקבלים אותו לפי כבודו. לא תמיד יודעים עד כמה הוא ראוי לכבוד. יש ימים שעבר על בני הבית מה שעבר, לא יודעים. אז לא דיברו איתו לפי כבודו. אפילו הוא קצת, אולי קצת ביזו אותו, כעסו עליו, הקפידו עליו. אבל ברגע שהוא בגדלות המוחין, מה הוא שומע ומה הוא רואה? מה הוא רואה? הוא רואה שמי שמדבר עליו שלא לפי כבודו, הוא רואה שם הוויה. בזה, מעל הראש של זה שמדבר איתו. אבל שם הוויה במילוי יודין, זה נקרא שם אב. זה גימטריה חסד. הוא אומר, הכל זה רק חסדי וזה הכל לטובה. כנראה שעכשיו צריך להמתיק דינים מעל עם ישראל וברוך השם. אז הוא בכלל לא בצער, הפוך, זה רק מחזק אותו, מאיר לו. עכשיו, הסיפור הזה חזר בבחינה של ממש העתקה. אותו מצב, אותו מציאות ביום שלישי, 48 שעות אחרי זה, ב-6 בערב. אבל מה היה ההבדל? באותו יום, הוא עצמו היה לו יום של צמצום וקטנות. איך שרק התחילו לדבר אליו? רק התחילו לדבר אליו, רק קצת דיברו אליו לא לפי כבודו, ממש הוא כבר לוקח צלחות וכולו מה זה, חייבים לענות. הוא מרגיש שכל היסודות של הבית עכשיו מתעררים, אם אני לא אגיב בחומרה, אני לא אמיד פה אנשים על מקומם. עכשיו, מה ההבדל בין יום ראשון ליום שלישי? המציאות בחוץ זאת המציאות. הכל זה רק בתוך מה שקורה בתוך האדם. לכן, הרצון שלנו תמיד זה לא להיות בקטנות. אנחנו רוצים את הגדלות. גדלות זה גן עדן. כשאדם בגדלות, אז הכל טוב, הכל הוא רק רואה איך הכל לטובה. אז זה מה ש... הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שחייב להיות קטנות וגדלות. תמיד חייב להיות קטנות וגדלות. אז אם חייב להיות קטנות וגדלות, הרי כל מה שהשם עשה, יש שני יסודות. כתוב, שתי יסודות. יסוד אחד, זה כולם בחוכמה עשית. מה הכוונה כולם בחוכמה עשית? הכוונה שאין מצב בחיים שאנחנו אומרים שהוא לא מחוכמה עליונה מאוד. וחוכמה עליונה, זאת אומרת, יש לזה סיבה, יש לזה טעם, יש לזה תיקון, ואדרבה, ואם לא תקבל את זה, אם זה חייב להיות ולא תקבל את זה, תפסיד מזה, אם זה לא יהיה את המצב הזה. זה נקרא כולם בחוכמה עשית. אין מצב בחיים שהיום בעולם הטכנולוגי, בכל המחשבים וכל ההתקדמויות, יש כזה דבר שנקרא וירוס. מה קורה? לפעמים המערכת מתקלקלת, טועה, מתבלבלת. צריך לדעת, באסטרטגיה העליונה אין וירוסים. הכל מדויק בדיוק של כחוט השערה. אז אם אדם צריך לעבור, וזה כולם בחוכמה עשית, שהכל זה מחוכמתו העליונה של הקדוש ברוך הוא, ובספר פרי הארץ הוא אומר, שלפעמים יש לנו על אחוז מסוים, אפילו פחות מאחוז, ספק. אולי פה משהו התפספס, אולי פה היה איזה בעיה. אומר פרי הארץ, זה מדויק כמיליארדית האחוז, בדיוק מה שצריך לעבור.
אז אם צריך לעבור את זה, אז ודאי שיש בזה טובה. לא, זה כולם בחוכמה עשית, הכוונה, ודאי יש בזה תיקון. אז זה יסוד אחד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הכל יוצא מחוכמתו העליונה. החוכמה זה הכל מסודר, לכל דבר בדבר יש סיבה, יש טעם, למה צריך לעבור את זה. ויסוד שני, כל מאן דעביד רחמנא לתו עביד. וזה ודאי שזה לטובה. זה מחוכמתו ולטובה. אז פה השאלה, אז למה צריך לעבור את הזמנים של הקטנות? פה רבנו מרמז על זמני הקטנות, שבוע שעבר דיברנו שהיער זה מושג, המקור שלו זה בזוהר, זה גימטריה פר, פר דינים, ופר דינים בכלליות, המושג פר דינים בכלליות זה נקרא כל ההנהגה של הדין והצמצום בעולם. אז אם נהלכו לאיבוד ביער, אז אנחנו הולכים לאיבוד בתוך הפר דינים. בתוך ההסתרות של העולם הזה אנחנו הולכים לאיבוד. כאשר התגלה להם הקפצן, וכמו שאנחנו יודעים, וגם נראה את זה קצת בהמשך, שהקפצנים זה בעצם הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. אז מיד הוא נתן להם את הלחם שלו, זה החיות שהצדיק משפיע עלינו, אז הם רצו מיד, רצו ללכת איתו, לא לעזוב אותו, אף פעם לא לעזוב את הצדיק. רוצים להיות תמיד עם הצדיקים, כי הוא מאיר, לחם זה אור, תראו נראה, לחם זה הערה שהצדיק מאיר לנו. אז הם רצו מיד ללכת איתו. מה הכוונה רצו ללכת איתו? רצו כל הזמן להיות באור הגדול. אם למשל, הרבה פעמים אדם מרגיש באומן, בימי ראש השנה, או גם לא בראש השנה, דוגמה. אז הוא מרגיש כזה אור וגדלות וכזה מוכין. כשאדם מקבל את זה באומן, מה הוא אומר? לא רוצה לחזור, אני רוצה להישאר פה כל החיים. או אם אני לא יכול, כי יש התחייבויות, אז תביאיתי את אומן לארץ ישראל. את האור הזה שלא יעזוב אותי, אבל אנחנו רואים, הניסיון מראה לנו, זה לא הולך ככה. זה תמיד אנחנו אומרים, במוצאי ראש השנה, תמיד צריך לזכור, כשהמטוס נוחת בארץ, להתכונן לנחיתה. זהו, נוחתים, היינו גבוה, נוחתים עכשיו, לצמצום, לקושי. וזה מה שהקפצן אמר להם, את זה איני רוצה שתלכו עימי. זה הצדיק אומר לנו, איני רוצה שתהיו כל הזמן בגדלות המוחין. וכל הסיבה כי חייבים לעבור את זמני הקטנות. אדם חייב לעבור. אז אמרנו שאם זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים, קודם כל רואים שזה ההנהגה שלו, כי אנחנו חווים את זה על עצמנו. אז אם זה ההנהגה, לכאורה, פה מתעוררת השאלה, למה? אז למה, מה אנחנו יכולים להבין, למה הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו? בתורה למד ג' בליקוטי מוהר"ן, אז רבנו אומר, בימי טובה יהיה בטוב, ובימי רעה ראה. יש שם, זה פסוק ממשלי. ממשלי או מקהלת. נבדוק את זה. זה הכל פעמים של שלמה המלך. נדמה לי שזה מקהלת, לא ממשלי. על כל פנים, שלמה המלך אומר, בימי טובה יהיה בטוב. מה הכוונה בימי טובה יהיה בטוב? בימים שיש גדלות והערה ומוכין, תעסוק בדברים טובים, בגדלות שיש לך. זאת אומרת, נפתח לך בלימוד התורה, בתפילה, בהתבודדות, במצוות, במעשים טובים. תהיה בתוך הטוב הזה, זה בימי טובה יהיה בטוב. בימי רעה ראה, תדע לך, ימי רעה זה הצמצום, זה הקטנות. תדע לך, אז אתה יכול לראות דברים שאתה לא יכול לראות בימי טובה. הימי רעה נועדו לדבר גבוה מאוד. אדם יכול להשיג השגות גדולות מאוד כתוצאה מהימי רעה. אדרבה, אם נדע לקבל את זה נכון, בעזרת השם, עכשיו אנחנו אומרים, לא יהיה יותר ימי רעה לאף יהודי. עכשיו אנחנו מלמדים, כשמדברים על הימי רעה, זה שיעור בהיסטוריה, זה לא בשיעור בזה. כי לא צריך כבר, זהו, זה כבר נגמר ימי רעה. אז אנחנו מדברים מה היה, על מה שהיה, בעזרת השם לכל עם ישראל רק ימי טובה ולא ימי רעה. אבל הפנימיות של ימי רעה, זה כולם בחוכמה עשית. האדם יכול לראות דברים שבימי טובה הוא לא יכול לראות. בכללות, מה הוא יכול לראות בימי רעה שהוא לא יכול לראות בימי טובה? בכלליות, הוא יכול לראות את המידות שלו. כי ברגע שאדם, ברוך השם, בלימוד, גם המידות לא מטרידות אותו, הוא לא יודע. אדם ארבעה ימים, היה לו גדלות מוחין, הוא לא כעס, הוא לא הקפיד על אף אחד. הוא לא היה עצוב, הוא לא פחד משום דבר, לא היה לו שום תאווה. הוא היה בגן עדן, בגן עדן אין את כל זה. אין את בגן עדן, אין פחדים, אין כעסים, אין הקפדות. אז בספר פרי הארץ, הוא אומר, אז אדם יכול להתבלבל ולחשוב, אם ארבעה ימים, זה לא היה לי את זה, אז מה זה אומר?
כתוב בגמרא, יש לו ראיה מהגמרא. כל שלושה זה חזקה. שלוש פעמים שור נגח, זה חזקה שהוא שור מועד. שלוש שנים אדם החזיק בשדה, השדה שייכת לו. והאדם מיד מבין, שלושה ימים, בלי שום צמצום, זהו, אז אני יצאתי מהכל. אז עכשיו אין לי שום דבר, אין לי כבר שייכות עם העץ הרע. נכון, פעם הייתי שם, ועברתי מה שעברתי, אבל ברוך השם תיקלתי את הכל. איך שרק עובר לו את המחשבה הזאת, מיד הוא מתעורר ליום רביעי, יום חדש, יום של צמצומים וזה. כל זה, בימי רע, תראה את המידות שלך. תראה, תלמד, תכיר את איפה אתה נמצא, איפה אתה נמצא. ובעיקר, בעיקר, מה צריך לראות בעיקר? את הגאווה. זה העיקר. שבוע שעבר הייתי אצל הרב, אז הוא אמר, כל מה שאדם, הוא אומר, כל מה שאנחנו עוברים בעולם זה רק לעזור לנו להתגבר על הגאווה. כדי, הוא אומר, אחרי 120 שנה, קוברים את האדם באפר, ונפשי כאפר לכל תהיה. אמרו, אם לא ישברו אותך בכל החיים, איך תוכל להיות בכלל אפר? האדם לא יוכל לחזור לאפר אחרי 120 שנה. זה כל החיים עוזרים לו בעצם להגיע לגיל 120 שנה, שהאפר, הוא באמת יוכל להיות אפר. אז זה, הבחינה הזה, שהצמצום והקטנות, יש בהם באמת מעלה גדולה מאוד, שאדם יכול לראות את האמת. לכן הקפצן אומר להם, את זה איני רוצה שתלכו עמי. כי אם תלכו איתי, אז נכון, אתם תהיו כל הזמן בגדלות המוחין, אבל אם לא תעברו את כל מה שאתם צריכים לעבור, כל המסלול שאתם צריכים לעבור, זה לרעתכם ולא לטובתכם. כי אתם תחשבו שאתם הצדיקים הכי קדושים והכי גדולים בעולם, ואתם לא יודעים עדיין כמה אתם צריכים לתקן בתוככם. פה גם בנקודה הזאת, עוד צד ועיבט לדבר הזה, העניין של המידות זה שיכול להיות לאדם מידות לא טובות. גאווה והקפדות וכעס וקינה וכן הלאה, ובאנו לעולם לתקן את זה. זה התכלית. לפני למעלה מ-30 שנה אמר לי אדמור מפורסוב, שהמידות הלא טובות זה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. כל אדם צריך לראות שכל המידות הלא טובות שיש לו וכל התאוות שיש לו, זה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. למה? למה זה מתנות טובות? מי לא היה מוותר על זה? כולנו היינו מוותרים על זה. למה זה נקרא מתנות טובות? אז הוא אמר, כי רק על ידי שאדם עובד על המידות הלא טובות, עובד על התאוות, בזה אדם יהודי יותר גדול ממלאכים. זה הבחינה, זה המעלה שלנו על מלאכים. שאנחנו יכולים לעבוד על זה, ובאמת, יתר על כן, רק נשמות ישראל יכולים לעבוד את העבודה הזאת. הגויים ודאי לא יכולים לעבוד את זה, גם לא טובים את זה מהם. וגם מלאכים לא יכולים לעבוד את העבודה הזאת. זה כתוב, הסיפור, המדרש הידוע, שני המלאכים, שעזה ועזאל, לפני כמה ימים ראיתי את המדרש, הם קטרגו על האדם, הם אמרו לקדוש ברוך הוא, תראה מה הם עושים למטה, זה היה בתחילת הבריאה, דור המבול, בדורות הראשונים. אז הם התחילו לקטרג על האדם, תראו איך מתנהגים. אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, מה זה הוגן? מה אתם נמצאים פה ומקטרגים? לכו לשם, לכו תבדקו מה שקורה שם, ותבואו, עדות חייב להיות מקרוב, אי אפשר סתם להעיד מרחוק. לכו תרדו, תסתכלו מה שקורה, ואחר כך תבואו, תקטרגו, אני אשמע אתכם. העולם מונהג בדין, אני מוכן לקבל אתכם, אבל זה לא מרחוק, זה לא עדות תקפה. בינתיים הם לא חזרו עדיין. מאז הם לא חזרו. זה כתוב, במדרש כתוב, שלפני שהם נגעו באדמה, זה מדרש פליאה, לפני שהם נגעו באדמה, הם ראו בחורה יפה וטבעו אותה לדבר עבירה. עוד שאיך שהם נחתו, כבר טבעו אותה לדבר עבירה. הם עוד לא, מאז הם עוד לא זה, הם לא רזו, למה? כי לעמוד, באמת אנחנו עומדים במלחמות נוראיות מאוד. אנחנו לא יודעים עד כמה המלחמות שלנו הן נוראיות, ורק נשמות ישראל, רק נשמה יהודית, יכולה להתמודד את ההתמודדות הזאת. אבל מצד שני, אז אמרנו, באמת המידות, התאוות, זה מתנות טובות, כי זה בעצם... רק מצד זה שזה מצולם, אחר כך אתה יכול להגיד, אין בעיה. אבל מכיוון שכבר נשאלה, לא נשאלה שאלה, הערת את ההערה,
וכבר שההערה הזאת היא, זו הערה שכולם שואלים, כולם מאירים אותה, את ההערה הזאת. אז אני רוצה לסיימר, להגיד לכם דבר פילי. יש ספר של בעל הלשן שבוע בהחלמה, ספר הדעה, והוא כותב, הוא כותב שם על הנקודה הזאת, והוא אומר, מילא, אם רוב עם ישראל היו זוכים להיות צדיקים, אז אני מבין את התועלת שבזה. בסדר, אז בסדר. אבל הלשם אומר, הוא ככה כותב, הוא אומר, אבל רובה דרובה לא מצליחים אפילו גם להיות צדיקים. אז מה, כאילו, אז מה הועיל כל זה? אז אני אומר שם הדבר, ממש דבר פלא, הוא אומר, עצם העובדה שאנחנו עוברים את המציאות הזאת, וצדיקים, לא צדיקים, מצליחים, לא מצליחים, מרימים את העיניים למעלה, וצועקים לשם, תציל אותי, אפילו פעם אחת בעשר שנים, שווה כל הבריאה הזאת. כל כך גדול הדבר הזה. אין לנו שום זה, אין לנו שום השגה עד כמה העבודה הזאת היא כל כך גדולה וגבוהה אצל הקדוש ברוך הוא. דווקא בגלל הקושי, בגלל ההתמודדות, והקדוש ברוך הוא גם לא אומר, אומר, אני שמח בכם לא בגלל שאתם צדיקים. לא בגלל, הצמחה של הקדוש ברוך הוא בנו זה לא בגלל שאנחנו צדיקים. בגלל שאנחנו צועקים אליו מכל מקום. יש פה חומה שורחה עם הקדוש? אולי זה? לא, לא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. בסדר, יש בפרשת קורח, יש פירוש של אור החיים, פירוש קצר, אבל אמרנו שזה פירוש של אור החיים שצריך ללמוד לפחות פעם בשבוע, לחזור על הפירוש הזה של אור החיים הקדוש. בשעה שמשה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יבדלו מתוך הרע, העדה הזאת, ואכלה אותם כרגע. עכשיו, כשהוא אמר לו, יבדלו מתוך העדה, זה עוד לפני אור החיים הקדוש, שאלה לפני אור החיים הקדוש של המפרשים, על איזה עדה הוא התכוון הקדוש ברוך הוא, שהוא אמר מתוך העדה? על איזה עדה מדובר? אבן עזרא ועוד מפרשים כותבים שהכוונה על עדת קורח. הרמב"ן לא מסכים איתם. אומר, מי היה עם קורח? ה-250 ראשי סנדרות, נכון שהם הסכימו איתו, אבל הם לא היו מעדת קורח, כי עדת קורח נבלעה באדמה, הם לא נבלעו באדמה. אז הרמב"ן אומר, דתן ואבירן, ואון בן פלט, שגם ניצל בסופו של דבר, אבל היה איתם, וקורח לא ראוי לקרוא להם עדה. הם לא נקראים עדה. לכן הרמב"ן לא מסכים שיבדלו מתוך העדה, שזה מדובר על עדת קורח. אז הוא אומר, העדה הקבעה כל עם ישראל. זאת אומרת, הייתה פה גזרה על כלל עם ישראל, ואכלה אותם. אז הרמב"ן שואל, רגע, למה? קורח, כמו שמשה טען, זה הייתה טען של משה, האיש אחד יחטא, כל העדה תקצוף, למה צריך פה? אז הוא אומר, דבר נורא אומר, הרמב"ן אומר, אני אקרא לכם את הלשון של הרמב"ן. והנה נתחייבו כליה, כלומר התחייבו שחס ושלום השמדה, שהיו מערערים אחרי משה רבנו. והם כמערערים אחרי השכינה. פה הרמב"ן אומר פה דבר נורא. עצם ההרעור אחרי משה רבנו, כי כל עם ישראל לא השתתף עם קורח בעדתו, הם לא השתתפו, עמדו מהצד. הוא אומר, אבל קורח, מה הוא כן הצליח לפעול קורח? להכניס בעם ישראל הרעורים אחרי משה רבנו. בוא נראה, יש פה ספק, יש פה איזה ספק. אומר הרמב"ן, על זה התחייבו כליה, על זה שהם הרעורו אחרי משה רבנו. כי המערער אחרי רבו, אומר פה, אומר האור החיים, זה כמערער אחרי השכינה. ועל זה, איזה דין קשה זה היה לפי הרמב"ן. אבל רצינו להגיד את האור החיים הקדוש, אז האור החיים הקדוש שואל, משה רבנו אמר, יבדלו מתוך העדה ואכלם, מיד משה רבנו, ויפלו על פניהם, זה משה ואהרון, ויאמרו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יכתב על כל העדה תקצוף? אז האור החיים שואל את השאלה, יותר נכון, דן בשאלה הזאתי, הוא דן בשאלה הזאת, למה משה ואהרון העריכו בלשונם בפנייה לקדוש ברוך הוא, אל אלוקי הרוחות לכל בשר?
למה הם לא אמרו אל, אלוקים, השם? למה האריכות האלה? מה זה עכשיו העניין להזכיר אל אלוקי הרוחות לכל בשר? למה צריך להזכיר את זה עכשיו בתפילה? אז האור החיים אומר שתי תירוצים, שתי פירושים לדבר הזה. בדבר השני, אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר, האור החיים הקדוש אומר, שרצה לדבר לפניו דברי ריצוי שמתקבלים לפני הקדוש ברוך הוא. הוא אמר את כל האריכות הלשון הזאת כדי להשמיע לפניו דברים שהוא ידע, שמשה ידע שירצו אותו. על פי שמשה ידע, הדרגות החפץ שיש לבורא. זאת אומרת, לקדוש ברוך הוא יש דרגות של חפץ בבריאה. לא כולם, לא בכולם הוא חפץ באותה מדרגה. אז משה רבנו, אור החיים הקדוש אומר, שמשה ידע מהם דרגות החפץ שיש לקדוש ברוך הוא, והוא מתחיל למנות אותם מלמטה למעלה. הוא אומר, האחד, הדרגה למטה, הוא השבח והלל אשר ייתנו לו צבא מעלה. מעלה. זאת אומרת, המלאכים משבחים, כידוע, המלאכים משבחים את הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא שמח בזה. זה הדרגה הראשונה מלמטה. למעלה ממנו, השבח והלל אשר ייתנו לו נשמות הצדיקים בגן עדן. באוצרות החיים הכוונה בגן עדן, והצדיקים משבחים את הקדוש ברוך הוא. יש שם תפילות, יש שם מניינים, מעללים ומודים לקדוש ברוך הוא. זה אומר, אומר אור החיים הקדוש, זה יותר גבוה אצל הקדוש ברוך הוא, חפץ יותר גבוה משירת המלאכים, משירות ותשבחות של המלאכים. אומר אור החיים הקדוש, ולמעלה מן הכל, השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה, אשר הם בתוך הבשר, בגוף, והוא מונעם מלהכיר את השם. הגוף זה הסתרה, זה כל הזמן מסכים, כל רגע אדם רוצה דבר אחר. פעם הוא רוצה לשתות כוס קפה, פעם הוא רוצה בירה, פעם הוא רוצה לנסוע לחוץ לארץ, כל רגע משגעים, הגוף משגע את האדם כל רגע. אז הבשר והגוף מונעם מלהכיר את השם, והם מתעצמים לאהוב את השם ולשבחו ולהודות למאמרו. זה שאנחנו מתוך המציאות של העולם הזה, מתוך ההסתרה, אז אומר אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. ויש פה חידוש גדול מה שאור החיים הקדוש אומר. זאת אומרת, שאור החיים הקדוש אומר, שאדם בעולם הזה שמתפלל מנחה, וכולנו יודעים עד כמה אנחנו מכוונים במנחה, ברוך השם שאנחנו מגיעים לבית כנסת, זה כבר מעלה. ואמרנו שמה שכתוב בגמרא שיש שכר פסיעות זה בשביל הדור שלנו. גם אם לא התפללת, או בכלל אתה לא ידעת איפה היית בתפילה, ברוך השם, חזל גילו לנו, דעה, יש לך שכר על הפסיעות שהלכת לבית כנסת. זה צריך להתחזק מאוד בשכר פסיעות, כי השכר התפילה זה ספק. אז הוא אומר, אור החיים הקדוש, שמה שמתעצמים פה בעולם הזה, זה יותר גבוה מתפילות הצדיקים בגן עדן. וזה חידוש מאוד גדול מה שאור החיים הקדוש אומר. זה עליון וחשוב. אז זה מה, זה מה שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא. התחכם משה וריצה את הקדוש ברוך הוא בדבר שהוא חפץ בו. ואמר לו, אלוקי הרוחות לכל בשר, הרי אתה חפץ שלקותך תתגלה על הנשמות שהם פה, בעולם הזה, בגוף הזה. ואם אתה ממיתם, אם תמית את עם ישראל, אתה מפסיד את עצמך. את הנחת רוח שלך, אתה מפסיד. על כן, אין נכון להגביר את הדינים שיסובבו הפסד קבלת אלקותך לרוחות שבבשר, שהוא רום תכלית חשקך. הרי זה התענוג הכי גדול שלך. אל תפסיד את עצמך בלהשמיד את אב ישראל. עכשיו, באמת הדברים פה מופלאים מאוד ועמוקים מאוד, הדברים של אור החיים הקדוש. אבל מה שאור החיים הקדוש אומר, פה, וזה קשור גם למה שהבעל הלשם אומר בספר הדעה. זה יהודי, יהודי, אם פעם אחת בעשר שנים הרים את העיניים למעלה ואומר, אבא תרחם עליי, שווה כל העשר שנים של הסיבובים האלה שהוא הסתובב בכדור הארץ, ומה שעשה, בשביל פעם אחת שהוא הרים את זה. כל כך גבוה העניין הזה. יש הרי סיפור ידוע, שהיה תלמיד של הגרא, שיום אחד הוא ראה, הוא התבגר, שתי סיפורים, הסיפור השני, הוא התבגר, והוא בא, הוא אמר לה גאון מבינה, אמר, מה שווה כבר? אני בקושי לומד, בקושי מתפלל. אז הגאון הקפיד עליו, ואמר לו,
מה שווה שאתה פה? מה שווה? אמר, תדע לך, ככה גם אני מבין אמר לו, אמר לו, תדע לך, שווה לאדם לבוא 80 שנה לעולם הזה, בשביל שפעם אחת יניח תפילין כל ה-80 שנה. כל ה-80 שנה שווים בשביל פעם אחת שיניח תפילין. וזה, אנחנו לא יודעים את הגודל, את הערך הזה, שאנחנו עובדים אותו מתוך קטנות וצמצום. בהמשך בהמשך הסיפור, יש, רבנו אומר שיש שני שורשים, יש כמה, אבל שני שורשים בתיקון ובמידות, אחד זה נקרא אמונה ואחד זה נקרא היראה. עכשיו, שואלים, למה רבנו חילק את העניין של אמונה והיראה לשניים? הרי לכאורה, מה זה היראה? זה לא ענף וביטוי של אמונה, כי ממי אדם ירא? הכוונה שם זה יראת שמיים, כמובן. אז היראה שרבנו מדבר שמה, למה זה לא בעצם ביטוי וחלק מהאמונה? יראה זה חלק מהאמונה. כמו שביטחון, ביטחון זה דבר נפרד מהאמונה. אדם מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא בוטח בו. אדם מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא ירא ממנו. אז האמונה והיראה לכאורה זה אותו בחינה. אז שם כתוב שוודאי שיראה זה ענף של האמונה, ודאי. אבל אף על פי כן, זה שתי דברים שונים, הדבר הזה. יש אמונה כללית ויראה זה בחינת חידוש בנקודת האמונה. זה עוד קומה ויסוד חדש באמונה. האמונה הכללית זה כשאדם מאמין שיש בורא לעולם. אדם מאמין, ובאמת כל אדם שקצת לומד ומתבונן בדברים האלה, מבין שיש בעל הבית לעולם. כי יותר מדי חוכמה מופלאה וסדר יש בבריאה, בכל כיוון שנסתכל, כזה חוכמה מופלאה יש בבריאה, שמי שאומר, מה שנקרא אתאיסטים, לא מאמינים שיש בורא לעולם. מה זה לא מאמין שיש בורא לעולם? זה לא שעכשיו הוא חשב והתעמק והגיע למסקנה הזאת. פשוט, הוא אוהב לאכול גלידות. עכשיו, 80% מהגלידות, איפה שהוא גר, הם בלי הכשר. מה זה בורא עולם, אתה לא קיים, אני אוכל גלידות, אני לא... זה. הוא רוצה לאכול גלידות. אתאיזם, זאת אומרת, זה בן אדם אומר, אני לא רוצה לחשוב, אני רוצה לאכול גלידה. לא אכפת לי עכשיו, לא אכפת לי משאלות רוחניות. אני אוהב לאכול גלידה, בשביל זה באתי לעולם, וזהו. אבל כשאדם מתבונן, כל אדם שמתבונן, הוא רואה, העולם יותר מדי מסודר וחכם בשביל שלא יהיה פה בעל הבית. זה ודאי. אבל כשאדם מאמין שיש בורא לעולם, זה עדיין יכול להישאר כשורש הכפירה. המושג הזה, האמונה שיש בורא לעולם, זה עדיין שורש הכפירה. למה? כי זה בעצם היה הוויכוח בין אברהם אבינו לנמרוד. נמרוד לא הכחיש שיש בורא לעולם. הוא היה פילוסוף גדול, היה... זה הדור החדש, זה נקרא העידן החדש, אחרי המבול. חוכמת הפילוסופיה והכפירה אחרי המבול זה היה נמרוד, דור הפלגה. עכשיו, מה נמרוד טען? נמרוד היה לו תיאוריות מאוד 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 חכמות. מה הוא טען נמרוד? נמרוד אמר, בוודאי שיש לעולם בורא. יש פה יותר מדי סדרים, הכל מסודר פה. הוא גם ידע שמות קדושים ושהם ידעו לשלוט על מלאכים, דור דור הפלגה. רק מה קרה? עזב השם את הארץ. מה זאת אומרת עזב את השם את הארץ? תראה, הוא התאכזב. הקדוש ברוך הוא התאכזב. נמרוד אומר, תראה, אנחנו יודעים, יש לו עולמות של מלאכים, עולמות רוחניים, ספירות, ייחודים, ושם איזה נפלא שם למעלה. מצד שני, הוא רק הסתכל פה למטה, בורא עולם, הסתכל פה למטה, מה הוא רואה? ראובן ב-8 בבוקר לא דיבר יפה עם שמעון, שמעון לא כועס עליו, מקפיד עליו, מקלל אותו, וזה כל היום הולך וגוזל ממון, וזה הולך כל היום ולא שומר את העיניים. עכשיו, מה הוא צריך את השטויות האלה? מה לבורא עולם ולקטנות הזאת, לקטנוניות הזאת של העולם הזה? זה היה לו פילוסופיה שלמה בזה, לנמרוד. ועל זה הוא אמר, עזב השם את הארץ. מה בא אברהם אבינו וחידש? הקדוש ברוך הוא לא רק בורא עולם, הוא גם מלך עולם. כל החידוש זה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא. מה ההבדל בין בורא למלך? בורא, כן, הוא ברא את העולם, אבל מה יש לו להתעסק עם השטויות האלה? וזה נמרוד. מלך עולם, זה אברהם אבינו אמר, אדרבה, אמר,
אתה אומר אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא לא מעוניין בעולם הזה, בגלל הקטנות של העולם הזה. הפוך, עיקר רצונו וחפצו של הקדוש ברוך הוא, זה בנו בקטנות הזאת. אברהם גילה שהוא רוצה את זה יותר מכל העולמות, של המלאכים, הקדושים והתיאורים, הוא רוצה דווקא את העבודה של האדם בעולם הזה. עכשיו נמרוד אמר, אברהם, איזה מין טענות שטותיות אתה טוען? מה, תראה, הכל פה שטות, הכל פה שטויות, מה רוצים פה? תאוות, לאכול טוב, כבוד, ממון, מה יש לקדוש ברוך הוא עם כל השטויות האלה? אברהם אבינו אמר לו, כן, אתה אומר אצל המלאכים אין את זה, אבל למה למלאכים? זה הראש המאמינים, זה המלכות, שהוא גילה את המלכות. הוא אומר לנמרוד, למה למלאכים אין את זה, ולמה הם קדושים ותאורים? אז אברהם אבינו גילה לנמרוד, כי הקדוש ברוך הוא בוטח בנו שהוא יכול לתת לנו כאלה הסתרות וכזה יצר הרע, ואנחנו נוכל לעבוד אותו מתוך המציאות הזאת. לכן עיקר תכלית רצונו זה דווקא בנו ובקטנות שלנו. כי הקטנות זה לא שלנו. זה הוא הוריד אותנו לקטנות הזאת כדי שנעבוד אותו מתוך הקטנות הזאת. וזה המחלוקת בין אברהם אבינו לבין נמרוד. זה נקרא לגלות שהקדוש ברוך הוא גם מלך, לא רק בורא, אלא גם הולך על העולם. מלך הוא מתייחס אל העולם. יש לו חוקים, יש לו רצונות, הוא מסתכל, הוא משגיח על העולם. וזה היה כל הוויכוח בין אברהם ונמרוד. מזה, זה הרבה כתוב בספרים, כמדומני, היום זה היוצאת של המאור ובשמש או מחר? או היום או מחר זה היוצאת, זה יום ההילולה של המאור ובשמש. אז המאור ובשמש כותב איזה חידוש שקשור לעניין. הוא אומר, כל הקליפות שהיו, כל הרשעים והקליפות שהיו, הם לא התבטלו מהעולם עדיין, רק הם קיימים כרגע בבחינה רוחנית. זאת אומרת, הם לא התבטלו, רק משיח יבטל אותם לגמרי. הם קיימים מבחינה רוחנית. אז אומר המאור בשמש, נמרוד עדיין קיים בתוכנו. אברהם עדיין קיים בתוכנו. ופה בתוכנו יש את הוויכוח בין אברהם לנמרוד, זה קיים בתוכנו. ויש לזה כמה וכמה בחינות בוויכוח הזה. אחת הנקודות זה שנמרוד מזלזל, הוא מזלזל בעבודת האדם בעולם הזה. כי הוא אומר, זה קטנות, זה שטויות, זה אבלים, זה דמיונות. הוא מכניס בנו שנזלזל בעבודה שלנו. ואברהם אבינו, זה בחינת אחד החידושים הגדולים של אברהם אבינו, זה היה לגלות שאדרבה, הקטנות שלנו זה המעלה שלנו. כי זה עושה את ערך העבודה להיות כל כך גדולה. שדווקא אנחנו עוברים את זה, וזה מה שאומר אור החיים הקדוש. כי הוא רום חשכך. כי הקדוש ברוך הוא יודע שכל יהודי בדור הזה, בכל הדורות, בפרט בדור הזה, רק יכול לו קצת היצר הרע, הוא לא רוצה לישון. מה יהיה הניסיון שלו? למה אני צריך לישון? למה אני צריך לעשות 10 שעות ביממה? למה אני צריך להניח את הראש? אז זה יתממר. הוא רוצה כל הזמן רק לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אדם רוצה רק להיות מלאך ושרף כל הזמן לעבוד אותו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מלאכים, אתם שרפים, מצד עצמכם אתם באמת הכי גבוהים בבריאה. ואני רוצה את העבודה שלכם דווקא בתוך הקטנות. אז העבודה שבתוך הקטנות היא למעשה איזה בחינת, כמו שאמרנו קודם, מה שרבנו אומר בתורה למד ג', בימי טובה יהיה בטוב ובימי רעה ראה, ואז רואים דברים חדשים. מהקטנות הזאת, אבל תמיד צריך לזכור למה חידדנו את הנקודה הזאת, כי ליצר הרע יש תורות, אני לא נמצא לכם לעיין בתורות האלה, בעוונותיי עיינתי קצת, אבל זה ספר בלי הסכמה, לכן לא כדאי יהיה זה. קוראים לזה ליקוטי סמך מם, לא מומלץ לקרוא את הספר הזה. לא זה, כי לא הסכימו, אם היה לזה הסכמות, לא זה, פשוט אין לזה הסכמות. ובספר הזה יש תורות עמוקות מאוד, עם ממש זה גאונות, להסביר לנו, למה אנחנו לא שווים? לכן כל הליקוטי מוהר"ן זה נכתב כנגד הליקוטי סמך מם. להעיר לנו דווקא את הגדלות שלנו. אז דווקא בימי הקטנות ובימי הרעה, ראה, שם האדם יכול לראות דברים שהוא לא יכול לראות בשום מציאות ובשום זמן. זה בחינה אחת של בימי רעה ראה. עוד נקודה, כתוב, יש בחושים של האדם, יש ראייה, יש שמיעה, יש ריח, יש חושתם וכן הלאה. וידוע שהחושים מרמזים, הם גם נובעים מכוחות רוחניים שיש באדם.
הראייה היא נמשכת ממקום מאוד גבוה שנקרא מסוד פנימיות הדעת. לכן, הראייה זה החוש הגבוה ביותר. החוש השמיעה זה מתחת לראייה, לכן כל הפשט של התורה, כל הפשט של התורה זה נקרא בבחינת שמיעה. לכן כתוב בגמרא, תא שמע, בוא תשמע. ואילו בזוהר, שזה סודות התורה, זה תא חזי. וליקוטי מוהר"ן זה דא. זה נקרא פנימיות הדעת. זה שלוש דרגות, זה השלוש דרגות. לכן הראייה היא קשורה לדעת, היא מחברת אותנו עם פנימיות הדעת, ופנימיות הדעת זה לא רק להשיג השגה שכלית חדשה, זה להשיג השגה רגשית חדשה. זאת אומרת, לחוות בעצם, לגלות עולם, בלב שלנו עולם חדש לגמרי. אז מה שכתוב בימי ראה ראה, זה לא רק להבין דברים חדשים בשכל, זה גם להשיג בעצם עולם של רגש חדש. מה זה עולם? איזה עולם של רגש חדש? מה יש להשיג בזה? מה יש להשיג בעולם רגשי חדש? זאת אומרת, חיבור של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא, בבחינת, רבנו קורא לזה אהבה שבדעת, יש עצמות האהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה, רבנו בתורה למד ג' הוא מסביר קצת משל, הוא נותן מעין משל לדבר. באמת המשל הזה משתלשל מהבחינה האמיתית של זה. אז הוא אומר שבאופן טבעי אבא אוהב את הבן שלו. ככה הקדוש ברוך הוא ברא, כי הבן הוא חלק מאבא, אז הוא אוהב אותו. אז בעולם הזה יש אהבה של אב לבן ואהבה של בן לאבא. אבל אז הבן אומר, זה אהבה, הייתה אהבה אחרת שירדה למציאות העולם ומתגלית באהבה של אבא לבן או בן לאבא. מה האהבה השורשית? מאיפה היא ירדה? אז הבן אומר, מאהבה שבדעת. מה זה אהבה שבדעת? זה אהבה שבשעה שהבן עדיין היה, הבן עדיין היה במוח של האב. הרי ברגע שהבן היה במוח של האב, כידוע, לפי כל הסדר של איך ההולדה. אז למעשה, הבן עוד, לפני שהבן, לא לפני שהבן נולד, לפני שהיה עיבור, הבן היה במוח הדעת. עכשיו, אנחנו יכולים להפסיק את האהבה הזאת, את החיבור שיש בין הבן לאב, כשהבן היה עדיין במוח הדעת, ודאי שאנחנו לא יכולים להשיג את זה. הקרבנו מלמד אותנו, תדע, כמו שיש מציאות כזאת, שאהבה שבדעת, בין אב לבן, כך יש אהבה בין כל נשמות ישראל לקדוש ברוך הוא שנקרא אהבה שבדעת. זה אהבה של לפני בריאת העולם עוד. ושהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. היה אחדות עצומה ומאוד מאוד מאוד בלי שום חסרון בין כלל נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. זה נקרא אהבה שבדעת. זה מציאות שלנו, זה מציאות שלנו שהיינו בה, היינו בה והיינו בה בשלמות מאוד גדולה. וכל בריאת העולם, על פי היסוד הזה, מה זה בריאת העולם למעשה? הסתרת האהבה הזאת. להוריד את הנשמות למצב של חסרון. ועכשיו תעבדו אותי, הקדוש ברוך הוא אמר, תעבדו אותי מתוך המציאות הזאת, מתוך המציאות של החסרון. אמרנו שזה בברכה, בורא נפשות רבות וחסרונן. כל הבריאה זה נפשות ולברוא את החסרון שלהם. למה? להחיות בהם בחיות חדשה נפש כל חי. זאת אומרת, יש פה חידוש בחיות, בחיות הזאת. מה החידוש? שהימי ראה, שזה בכללות כל המציאות של העולם וההסתרה, ברגע שאנחנו נאבקים להכיר אותו מתוך ההסתרה, מפה צומח בעצם מציאות חדשה. אנחנו בוראים מציאות חדשה לגמרי, של קשר וחיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שלא היה יכול להתגלות בשום פנים ואופן רק על ידי המציאות הזאת. זאת אומרת, ההסתרה והירידה הזאת, זה הדרך היחידה להשיג אהבה שבדעת חדשה, שלא הייתה אפילו לפני בריאת העולם, את הבחינה הזאת. אז על זה יש שאלה, קושייה. אבל הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות את המציאות הזאת בלי כל הירידה הזאת. הרי הוא כל יכול. אז התשובה היא כך. הקדוש ברוך הוא כל יכול, והקדוש ברוך הוא ידע שרק ככה אפשר להשיג את זה, איך זה מסתדר שהוא כל יכול ורק ככה היה אפשר להשיג את זה? התשובה לעתיד לבוא. זה ששואלים שאלות על הקדוש ברוך הוא שלא יודעים, וצריך להבין, הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו שכל להבין את הכל. אז הוא כל יכול, והוא ידע שרק זה יכול להשיג, ואיך זה יסתדר? זה יסתדר לעתיד לבוא, כבר יתרצו לנו את הקושייה הזאת. אבל על כל פנים, יש פה נקודה מאוד עמוקה. הנקודה היא שהירידה
והחסרון והקושי, זה הבחינה שהוא בימי ראה ראה, ראה, ראייה זה ייחוד. יש פה ייחוד חדש שנעשה כתוצאה מהירידה לעולם הזה. והמשמעות של הדבר, שלעתיד לבוא, אז בעצם נגלה אהבה שבדת בין כל נשמות ישראל, זה כתוב את זה הרבה בספרים הקדושים, לא יידח מן לא נידח, כל נשמות ישראל יזכו להגיע לאהבה שבדת החדשה, שנבראה ונוצרה כתוצאה מכל הירידה הזאת. וזה סוד הבריאה, הדבר הזה הוא סוד הבריאה. רק להבין, קצת העמקנו, עד כמה גדולה העבודה שלנו בעולם הזה, ודווקא בגלל הקטנות. הקטנות שלנו זה לא חסרון באמת, זה מעלה מאוד גדולה הקטנות שלנו. כי היא בעצם הדרך להשיג את המציאות החדשה. נגיד, על הנקודה הזאת, נגיד איזשהו שאלה, לפני כמה חודשים התקלנו באיזו שאלה. וכתוב שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון לפני החטא, האדם הראשון למעשה, וזה המקום האמיתי גם של נשמות ישראל, היו, נשמות, האדם הראשון היה שורש כל הבריאה, והוא היה כלול מעולם האצילות, הוא העיר את עולם האצילות, זה מה שהגמרא אומרת, עקבו של אדם הראשון מכה גלגל החמה, באמת זה גם אחרי החטא היה, דרך אגב. זה לפני החטא, אנחנו אפילו לא יודעים מה היה העקב של אדם הראשון. אז ואז כל הבריאה והמלאכים חשבו שהאדם הראשון זה הקדוש ברוך הוא. ראו אור עצום כזה, לא הבינו, אז מה זה, זה בורא עולם. רצו לומר לפניו קדוש, קדוש, קדוש. שראה איזה אדם הראשון, אמר להם, לא, אל תיתו, אני נברא כמוכם. ואז הוא אמר להם את הפסוק, בואו נשתחווה, נכרה, נברכה, לפני השם עושנו. הוא אמר להם, הוא גילה להם בעצם סוד ההתבטלות לקדוש ברוך הוא. אז נשים לב, הוא אמר להם את זה בשלוש לשונות. בואו נשתחווה, נכרעה, נברכה. השתחוויה, קריאה, נברכה זה קריאת ברך. יש יותר בקריאת ברך. זה שלוש לשונות. שלוש לשונות, יש בזה סוד גדול מאוד בשלוש לשונות האלה. שלעולם, לעולם, כל נברא, תמיד צריך להשלים שלוש מדרגות מעליו. לעולם. עכשיו, אם אדם ישלים את השלוש מדרגות מעליו, אז מה קורה? מיד הוא מקבל שלוש מדרגות חדשות שהוא צריך להשלים מעליו. וכן הלאה עד אין סוף. כל הזמן זה תמיד שלוש מדרגות מעליו, ותמיד אנחנו צריכים להשלים את זה. זה אני אומר במאמר מוסגר, בעזרת השם נדבר על זה שבוע הבא, זה גם הלחם שהשאירו להם הקפצנים. כי הלחם זה מרמז על המוחין שהצדיק משפיע אלינו, ולחם זה גימטריה 78, זה שלוש פעמים שם הוויה. שלוש פעמים שם הוויה, זה השלוש מוחין שהצדיק משפיע אלינו. זה כנגד, זה מה שאדם הראשון עכשיו התחיל ללמד את כל הבריאה, את כל המלאכים, כל הנבראים, הוא לימד אותם, בוא נשתחווה, נכרה, נברכה לפני השם עושנו. אז למעשה, זה השגה מאוד מאוד גבוהה של ביטול לקדוש ברוך הוא שהשיג אדם הראשון, והוא עכשיו יודע שתפקידו זה ללמד את הבריאה את זה. אדם הראשון, כידוע, חטא, אכל מעץ הדעת, נהיה מה שנהיה, ירדנו לגלות. ירדנו לגלות. עכשיו אנחנו בגלות של 6,000 שנה. זה המציאות. יש ספר ידוע שנקרא פרק שירה, שזה כל שירת הבריאה. עכשיו, יש אומרים שזה דוד המלך חיבר את זה, יש אומרים שלמה המלך חיבר את זה, אבל הכל מבינים, פרק שירה זה נבואה. הכל זה נכתב בנבואה וברוח הקודש. אז מה זה כל אחד מבעלי החיים אומר שירה? רבנו ארי מסביר שזה הכוונה, השרים שבשמיים של הנבראים האלה. זה השורשים של הנבראים האלה, זה הם אומרים את השירה. כל אחד יש לו פסוק משלו, ובתוך הפסוק בעצם יש את כל התפקיד שלו, את כל המהות שלו. זה כי לעתיד לבוא, הבעלי חיים יהיו במדרגת אדם של עכשיו. זה כמו שהיה בגן עדן. והיינו חידוש מאוד מאוד מעניין בספר לשם שבוע והחלמה, שהוא כותב, זה הלשון שלו. הוא אומר, ונראה לי שגם בעלי חיים יקום בתחיית המתים. זאת אומרת, יש תחיית המתים גם לבעלי חיים. גם הם חלק מהבריאה. אז אין הפסד בבריאה. זה באמת צריך להבין קצת את התומקם של הדברים האלה. אבל לכן גם, מכיוון שיש להם בחינה רוחנית לזה, לכן יש איסור מהתורה של לצער בעלי חיים. זה לא דבר פשוט. צער בעלי חיים זה דאורייתא.
כי יש בהם בחינה רוחנית. אז בפרק שירה יש את כל סדר שירת הבריאה של הבעלי חיים כידוע. ואיך מסתיים פרק שירה? השירה האחרונה. כלבים מה הם אומרים. זה בעצם השירה האחרונה. כלבים מה הם אומרים. מה כתוב שמה? בואו נשתחווה, נכרה, נברכה לפני השם עושנו. זאת אומרת, בעצם, אותו השגה שאדם הראשון לפני החטא, זה שירת הכלבים. יש מדרש ידוע, מובא בילקוט שמעוני, והיום זה מודפס בהרבה מהמהדורות של פרק שירה. בסוף זה מעשה באדם, מעשה בצדיק רבי ישעיה, שתמה ושאל, למה הכלבים זכו להגיד שירה? והלא כתיב, הכלבים הזי נפש, למה הם זכו להגיד שירה? והתענה 80 תעניות לדעת למה הכלבים זכו להגיד שירה. התגלה אליו מלאך מן השמיים ואמר לו, לולא תלמידו של אדם גדול אתה, רבי חנינא בן דוסא, והיה תלמידו, הוא אומר, לולא תלמידו של אדם גדול אתה, רבי חנינא בן דוסא, היית נהנה שאתה רוצה לדעת כאלה סודות, למה הכלבים זכו להגיד שירה. שלא נתגלה הסוד זה מעולם, אלא לחבקוק הנביא. רק חבקוק הנביא ידע את הסוד הזה, והיית נהנש על זה. הוא אומר, אבל מכיוון שבאתי אליך, ככה המלאך אומר לו, מכיוון שכבר באתי אליך, אני אגיד לך משהו, אבל אל תחקור יותר, אמר לו. שכתיב, הוא לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. דבר שני, זה כתוב, ונעשה ומאבדים ספרי תורה מצואתם של כלבים. אבל אמר לו אנא מלאך, חזור בך ואל תשאל יותר את השאלות האלה. זה שאלות שאסור לשאול אותן, יותר מדי גבוהות. ככה זה מסתיים, זה מדרש שמובא בזה, בילקוט שמעוני ובפרקי שירה. לכאורה יש פה כמה וכמה דברים מאוד תמוהים במדרש הזה. קודם כל, אמר רבי ישעיהו, רבי ישעיהו, היה לו כל כך קשה, למה הכלבים צריכים להגיד שירה? מה עם הנמרים? מה עם הנחשים? אריות, מה, הם יותר טובים מכלבים? דווקא בכלבים היה לך קשה? מה, הנחש אומר שירה, חולדה אומרת שירה, עכברים אומרים שירה. למה קשה לך דווקא על הכלבים שהם אומרים שירה? ומה זה כזה, סוד כזה גדול, שהמלאך אומר לו, לא נודע סוד זה מעולם, אלא לחבקוק הנביא, נודע הסוד הזה. זה צד אחד. צד נוסף, איך זה מסתדר שהאדם הראשון, ההשגה שלו לפני החטא, שזה השגה, הבן אריה אומר שזה יותר גבוה ממשה רבנו שקיבל את התורה, ההשגה של האדם הראשון לפני החטא, השיג את ההשגה הזאת, והכלבים השיגו בעצם, אתה אומר שיש פה קשר בשורש של הכלבים, בעצם למציאות האדם הראשון שלפני החטא. איך זה מסתדר כל הקיצוניות הזאת? רק יש פה באמת סוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה, ראינו קצת על זה, זה סוד מאוד גדול הדבר הזה, קצת מותר לנו להגיד. רבי צדוק אומר, חוצפה תסגי, בעקבות ידי משיחה. קצת מותר לנו להיות חוצפנים, זה, מוכלים לנו. אנחנו כל כך בקטנות, אז מוכלים לנו על הדבר הזה. אז כתוב בזוהר הקדוש, שהקליפה הכי קשה זה קליפת הכלב. עכשיו, אנחנו לא אומרים מזה לסנוק כלבים, זה לא זה הכוונה. יש כוח רוחני שנקרא קליפת הכלב, שהוא בעצם הכוח תומה הכי קשה. אז הזוהר אומר שהוא הפנימיות של עשיו וישמעאל. איך זה נרמז? עשיו הוא שור, ישמעאל זה חמור, זה כתוב בזוהר. ואם ניקח את האותיות האמצעיות, שור זה וו, חמור זה מם וו, ביחד מם וו וו זה 52, זה כלב. אז אומר הזוהר, פה נרמז שהפנימיות של עשיו וישמעאל זה קליפת הכלב. אז זה הקליפה הכי קשה. עכשיו, לכאורה, לא מובן, מסכן הכלב, יש בו הרבה דברים טובים. הוא נאמן לאדם, מה תפסו אותו שהוא הקליפה הכי קשה? אז כתוב, חז"ל אומרים שהעניין של הכלב זה כולו לב. עכשיו, מה זה העניין של כולו לב? הקליפה תופסת את האדם בלב שלו. וזה מה זה? זה לא בעולם התאוות, זה בעולם הרגש. מכניסה לאדם איזה רגש מסוים, וכתוצאה מהרגש הזה, אדם לא יכול בשום פנים ואופן להשתחרר מהקליפה. זה למשל, דוגמה. אני אספר, זה מישהו אמר לי, זה לפני כמה שנים הייתי בארצות הברית.
אז אמר לי, זה יהודי, ברוך השם, ישראלי, שחי בחוץ לארץ. אז הוא אמר לי, הוא חזר שם בתשובה בסן פרנסיסקו. אז הוא אמר לי, כל שנה וחצי, שנתיים, אשתי ואני יושבים, ואנחנו מרגישים שזהו, עוזבים את ארצות הברית, חוזרים לארץ, מספיק עם הגלות הזאת. הוא אומר, אנחנו מחליטים את זה ואנחנו רוצים את זה לגמרי. הוא אומר, איכשהו זה נשכח מאיתנו, אחרי שנה וחצי עוד פעם יש לנו את השיחה. הוא אומר, זה כבר כמה פעמים, זה כבר כמה שנים יש לנו כל שנה וחצי את השיחה הזאת. ככה הוא מספר לי. ואז הוא אומר לי, אתה יודע מה אני מרגיש? ככה ממש משיח לפי תומו. אני מרגיש שזה כמו כוח של כישוף, זה קליפת הכלב קשרה אותנו לארצות הברית. כאילו יש לנו איזה משהו בלב שאנחנו לא יכולים להתנתק מפה. זה משהו רגשי כזה שאי אפשר להתנתק מזו. אז אמרתי לו, לא, אתה מתכוון להגיד שזה הנביחות הכלבים שהיו שומעים, שעבד לא ברח ממצרים שהיה שומע את הנביחות הכלבים. כי מה זה, איזה נביחות הכלבים הוא שמע? הוא שמע, בתוך הלב שלו אומר, כל עבד שרצה לברוח ממצרים, הוא היה שומע בתוך הלב שלו, מה, אתה עוזב את מצרים? לאן אתה הולך? כל החיות זה פה. איך אתה תחיה בלי החיות של מצרים? זה הקליפה של הכלב צועק, איך אתה תשתחרר ממני? איזה חיות תהיה לך אם תעזוב אותי? פה כל החיות. לאן אתה הולך? אתה הולך למדבר? על זה, זה היה הכישוף של מצרים, זה התאומה של מצרים. על זה לכן, יש זמן שזה מתבטל. הזמן הזה זה נקרא, הוא לכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. כי לכאורה זה לא מובן. כל הניסים המופלאים שהיו ביציאת מצרים, התורה מציינת לנו בפסוק שלם שלכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. זה הכי חשוב. מה העניין, מה אכפת לנו אם כלבים נפחו באותו לילה או לא נפחו באותו לילה? מה העניין הגדול להגיד לנו? אלא כל העניין זה להגיד על ביטול קליפת הכלב, להגיד לנו, השתחררו מקליפת הכלב באותו לילה. אז זה הקליפה של הכלב. אז לכאורה, אז איך השורש של הכלב זה אותו שורש של אדם הראשון לפני החטא? מה הקשר בין זה? אדרבה, זה רק עוד יותר מחריף את השאלה. מה הקשר בין הקליפה של הכלב לדבר הזה? אז העומק של הדבר, העומק של הדבר הזה, שבכל סוד הביטול וההכנעה והשגת האלוקות זה בפסוק הזה, בוא נשתחווה נכרה נברכה לפני השם עושנו. כמו שאמרנו, שזה סוד שלוש מדרגות של ביטול, וזה כל הזמן אנחנו צריכים להשיג את השלוש מדרגות האלה. יש בחינה להשיג את זה, את הפסוק הזה, זאת אומרת, את המהלך הרוחני של הפסוק הזה, יש בחינה של להשיג את זה בגן עדן. זה נקרא במדרגת גן עדן. זה בהשגה שכלית. אדם משיג בהשגה שכלית את ההתבטלות לקדוש ברוך הוא, וזה היה מציאות העולם והנשמות והבריאה אם אדם הראשון לא היה חוטא. אז כל פעם היו משיגים, בואו נשתחווה נכרה נברכה לפני השם עשינו חדש. כל פעם זה מדרגות חדשות, עולמות חדשות. מה התחדש בחטא? שהנשמות ישראל יורדים לעולם הזה לקליפת הכלב. להיות דפוסים בקליפת הכלב. כל אחד לפי בחינתו, מה הכוונה? דפוסים רגשית עם העולם הזה. זה היה הדמיונות, זה המדמה. כאילו יש פה חוויה, יש פה איזה עושר, יש פה איזה גן עדן. כל הרגשות שתופסים אותנו. בשלב מסוים, האדם רואה שהוא כל כך תפוס במקום הזה, עד שאין בכוחותיו להשתחרר מזה. הוא לא יכול להשתחרר. כל אחד מגיע, וזה הסוד של העקבת הדמשיכה, שבעקבת הדמשיכה נקשרים למקום הזה, בבחינה כזאת שאדם רואה, לא בכוחותיי ולא ביכולתי להשתחרר ולצאת מהמקום הזה. זה יותר חזק ממני. אז האדם, בהתחלה האדם ינסה. אדם מגיבור, ברוך השם, אנחנו נשמות גדולות, אנחנו משתחררים, נלחמים, משתדלים וכל הזה. האדם רואה, לאט לאט עם הזמן הוא לומד, כל פעם שאני נלחם, אני רק נקשר יותר. זה כמו זה רק אני עושה, זה עוד יותר קושר אותי, זה עוד יותר קושר אותי. עד שיש שלב מסוים, שהאדם מגיע להכנעה כזאת של חוסר אונים. הוא אומר, בורא עולם, עכשיו אני מבין שבעצם אני לא מסוגל להשתחרר מפה בשום פלי ואופן. אם אתה לא תשחרר אותי, אין מציאות בעולם שאני אשתחרר. ואז האדם משיג, בוא נשתחווה, נכרה, נברכה לפני השם עושנו, בבחינה חדשה לגמרי, הוא משיג את זה, מאיזה מקום הוא משיג את זה? מחוסר אונים. החוסר אונים שאדם מרגיש, זה בעצם שורש וצמיחה של ביטול חדש לגמרי לקדוש ברוך הוא, וזה הסוד של להשיג את האהבה שבדעת בבחינה חדשה לגמרי. ברור לנו, רק אתה יכול להציל אותי. אין פה שום מציאות,
והנקודה הזאת של רק אתה יכול להציל אותי בעצם, למעשה, מה זה עושה? זה יוצר מציאות חדשה של קשר וקרבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אנחנו פתאום מגלים את אהבתו וטובתו אלינו במקום חדש לגמרי. ויש כאלה, חז"ל אומרים, משיח בן דוד יבוא בדור שכולו חייב או כולו זכאי. כולו זכאי או כולו חייב. לא, אין ממוצע. כולו חייב, כולם שואלים, כולו חייב, מה העניין של כולו חייב? איזה הכנה, באיזה נקודה הוא ראוי, כולו חייב, באיזה נקודה הוא ראוי לקבל את ממשיח? ודאי חייב להיות פה סיבה שדווקא כולו חייב ראוי לקבל את ממשיח. במה הוא ראוי? כולו חייב יראה שאין לו שום נקודה טובה אצל הקדוש ברוך הוא, ואין לקדוש ברוך הוא שום סיבה מצד עצמו, מצד המעשים שלו, מצד עצמו, אין לקדוש ברוך הוא שום סיבה לאהוב אותו. אין שום סיבה לאהוב אותו ולהעריך אותו. הפוך, רק הרגזת אותי והצבלת אותי ומרדת בי ועשית את הכל כנגדי, על מה אני, אתה כולך חייב, כולו חייב, אין לו אפילו נקודה אחת טובה. והקדוש ברוך הוא יגלה לו, לכולו חייב, יגלה לו, תדע לך, ואף על פי שאתה כולך חייב, אני אוהב אותך ואני איתך. ואז מה זה יהיה? השגה חדשה באהבה של הקדוש ברוך הוא. בגן עדן אי אפשר לגלות אהבה כזאת לכולו חייב. גם שאדם כולו חייב לגלות, גם שם יש חיבור וזה, זה בעצם, זה העניין של הקליפת הכלב, שזה השגה חדשה לגמרי בקרבה ובקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה הבחינה של להשיג את זה מתוך חסרונים. רק לדעת, כולו זכאי, כולו חייב, זה לא חייב שאדם יהיה, יש בחינה שאו שאדם יהיה כולו זכאי, או שאדם יהיה כולו חייב, זה גם קיים. גם יכול להיות בתוך האדם שיש אצלו זמנים, מצבים, כוחות שהוא כולו זכאי. אבל בכל אחד, בדרך כלל, חוץ מצדיקים גדולים, בדרך כלל לכל אדם יש בחינות מסוימות שהוא כולו חייב. איפה, מה זה כולו חייב? לא יכול לעשות שם שום דבר, אני חסר אונים. זה הקליפת הכלב, תפסה אותו במקום הזה, הוא לא יכול להשתחרר מזה. בשום פנים ואופן. ולמה זה? אנחנו רוצים להשתחרר מזה, אנחנו רוצים שזה לא יהיה לנו, אבל אחרי שזה קורה, להבין למה זה קורה, למה יש את הבחינה הזאת, דווקא בנקודה של כולו חייב, אתה תגלה שבורא עולם אוהב אותך, אפילו שאתה באמת לא ראוי לאהבה. זאת אומרת, יש כזה חידוש באהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, שבכלל הוא אומר, אני לא אוהב אותך בגלל משהו שעשיתם, אני אוהב אותך גם שלא עשיתם שום דבר, וזה חידוש הבריאה. זה לגלות אהבה בדעת חדשה, חדשה לגמרי. רק נגיד את זה, תמיד אנחנו מזכירים את העניין של קליפת הכלב, אז אנחנו רוצים רק להגיד את זה, זה לא קשור ישירות, רק חידוש בעניין של העניין של הכלב. סיפרנו את זה לפני כמה שבועות, חיפשנו את המקור של זה, כי ראינו את זה, שכחנו את איפה זה נמצא. זה נמצא באחד מהספרי ההלכה של הרב זילברשטיין, מצאנו את זה בחישוקי חמד על מסכת יבמות. אז הוא מביא שם שאלה פילית ששאלו אותו, הרב זילברשטיין. שאלו אותו, זה משפחה של חוזרים בתשובה באחד היישובים בדרום הארץ, וברוך השם יש להם שם בית גדול, אחרי שנתיים או שלוש הם חזרו בתשובה, הם רוצים לפתוח כולל אצלהם בבית. ואז הם שאלו אם אפשר לקרוא את הכולל על שם הכלב שלהם. זה רק לעם ישראל יש שאלות כאלה. אז טוב, ניסו לברר למה אתה רוצה לפתוח כל אלה שם הכלב. זה לא אנשים לא מבולבלים בדעתם. אז הם סיפרו סיפור. הם אמרו, היה לנו כלב, יום אחד הוא התחיל להשתולל בבית בצורה מאוד קיצונית, לא רגילה. הבנו שיש פה איזה בעיה, רצנו מהבית, נפל טיל והרס את הבית והכלב מת, נהרג בזה. אז הם אמרו לו, יש לנו הכרת הטוב לכלב. אז לכן אנחנו רוצים לקרוא לזה. זה שינוי קל בפרטים, אבל זה היסוד של השאלה. הרב זילברשטיין אמר להם תשובה פלאית. הוא אמר להם, כן, אפשר. עכשיו, מאיפה אתה מביא זה? מה המקור להגיד שאפשר לקרוא כולל אשר כלב? אז הרב זילברשטיין מביא סיפור כמדומני זה במסכת תענית. לא בטוח, אבל זה בתלמוד הירושלמי. כתוב שם, הוא מביא שם את המקור, בתלמוד הירושלמי, יש שם סיפור שמעשה היה בקבוצת רועים, שיום אחד השאירו את הכת חלב שלהם,
הם היו בשטח, עבדו, ראו, השאירו את החלב שלהם פתוח. עכשיו, הם הלכו לעבודתם, ובינתיים בא נחש והטיל שם את הארס שלו, בתוך הקת חלב. כשהם חזרו לבוא לשתות, היה להם כלב. הכלב התחיל להשתולל, למנוע מהם שלא ישתו מהחלב. עכשיו, הם לא הבינו. הם לא הבינו מה רוצה מהם. הם צמאים, רוצים לשתות. מה אתה מפריע לנו? סילקו אותו. הכלב ראה שהם באים לשתות, אז כתוב שמה, קפץ, שתה מהקת חלב ומיד מת. אז הם הבינו. אז מה הם עשו? קברו את הכלב שם, עשו שם מצבה. כתבו, זכר לנפש הכלב. והגמרא משבחת את הסיפור הזה. פילי, אבל הגמרא משבחת את הסיפור הזה. זכר לנפש הכלב. הרב זבישל אומר, על היסוד הזה, התארתי להם את העניין של הכולל. אבל זה מאוד מעניין, הוא כותב, בסוף התשובה הוא אומר, ועדיין, למרות הסיפור, למרות ההחלטה, אמר, ועדיין היה בליבי על הדבר הזה, הלכתי לרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, ושאלתי אותו. אומר, הרב שטיינמן אמר לי, מה אכפת לנו איך קוראים לכולל, כך שישבו וילמדו. אז גם הרב שטיינמן יתיר את זה בעצם, את הדבר הזה, את היהודה הזאת. זה סיפרנו בעניין של כלב. בעניין של שהזכרנו את הדעת של הכלב. על פי קצת רואים שיש מקור לבעל לשם שמו בהחלמה. קודם כל, הוא בעצמו מקור גדול. אם הוא אומר סברה, הוא בעצמו יכול להיות גם זה או לא. אבל הנקודה היא, נקודה עצומה ונוראית זה, שהוא אומר, אפילו בעלי חיים יקומו לתחיית המתים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.